טריק, איך במילה ממלאים קופסה. גם בקסם הבא ניצור אשליה אופטית, נגרום לצופים לחשוב שהם רואים דבר אשר אינו קיים במציאות. מה צריך? קופסה מלבנית, למשל קופסת נעליים, שתי ידיות, פקק חרוז או נייר מקומט, טוש שחור, מראה באורך הקופסה, מטפחות ואוצרות, טבעת, גולה, קוביית משחק, בובה קטנה ועוד. קסם זה דורש הכנה. אם אתם משתמשים בקופסת נעליים, הדביקו את המכסה לקופסה, אך לא לפני שתצבעו את פנים הקופסה בדוגמת שחמט, משבצות שחור לבן. כעת חיתכו פתחים בדופן הצדדית של הקופסה ובדופן העליונה שלה, והצמידו לכל אחת משתי הדפנות הנפתחות ידית לפתיחה. אל תחתכו לבד, הצטיידו במבוגר. קחו מראה באופן הקופסה והצמידו אותה לאלכסון הקופסה. הקפידו שהצד המשקף של המראה יפנה לכיוון תחתית הקופסה. אפשר לקנות מראה בחנויות יצירה למיניהן. כעת שימו בחלק העליון של הקופסה מעל גב המראה מטפחות ואוצרות נוספים. זהו, אתם מוכנים. כאשר תפתחו את הדופן הצדדית של הקופסה בפני הקהל, הקופסה תראה ריקה. המראה תשקף לצופים את תחתית הקופסה, והם יחשבו שזוהי הדופן האחורית. אך כאשר תפתחו את הדופן העליונה של הקופסה, תוכלו להוציא מתוך הקופסה הריקה אוצרות.